טוב, אמא, את מוכנה? כן. אמא, כשהייתי קטן חשדת שאני הומו? כן. אבא ואני תמיד צחקנו על זה שוואלה הילד הזה יצא למום בסוף כשהוא יגדל. למה? מה עשיתי? היו לך כל מיני... היו לך התנהגויות כאלה שמזכירות הורים. ואם חשדת או ידעת, אז למה כל החיים אמרת לי ולאחותי שאת שונאת הומואים ואת תתאבדי אם אחד מאיתנו יהיה הומו? כי א' זה נכון. אבל לא התאבדת, אמא. בסדר, קיוויתי שזה לא יהיה כך. בתוך תוכי קיוויתי שאתה לא. ובאותו יום, כשבאתי וישבתי לך על המיטה במשך שעה ולא הוצאתי מילה מהפה, מה חשבת שאני הולך להגיד לך? שאתה רוצה לצאת מהארון. שאתה הומו. ואיך הגבת? כאילו, לא מה זאת אומרת איך הגבת, אני יודע איך הגבת, אבל מה חשבת כשיצאתי מהארון? שאני נורא שמחה שאתה כבר לא חי בשקר. שאני ממש שמחה בשבילך, ושאני אוהבת אותך יותר. אתה מרגיש את זה. ממה את מפחדת? מהעתיד. אני חוששת, הקהילה לא חיה כאן, לא מקבלים את הקהילה כמו שצריך. אני חוששת מהעתיד, אני רוצה נכדים, אני רוצה המשכיות לאבא ולי. ואני מקווה שתהיה. היום היית עושה משהו אחר? כן. הייתי מנסה לעזור לך לצאת לפני זה. למרות זאת שאני לא בטוחה שאתה היית בשל לזה. אבל בדיעבד הייתי חוסכת לך כמה שנים, אני חושבת. והיום מה את חושבת על זה שאני הומו? אני מאוד אוהבת אותך, אופיר. זה לא משנה מה אתה, איך אתה. אתה הילד שלי.